נמשיך. אוקיי. אוקיי, אז כאן בעצם אנחנו גרים, וכשהגענו לכאן, הדבר היחידי שהיה זה הבית הזה. והוא פעם שימש בתור לול. לפני 4 שנים במקום היה משק עזר, שם היה בית, וכאן היו התרנגולות. ואנחנו העברנו לכאן חשמל, שמנו קצת בידוד תחת לרעפים, והתחלנו לגור כאן. עם הזמן בנינו ציליה. זאת אומרת, פעם לא היה את כל המבנה הזה מסביב, הייתה כאן רק ציליה שחורה והיינו יושבים על שטיח מחוץ בכניסה לבית עם החבר'ה שלנו. עם הזמן רצינו מטבח משלנו, ואז בנינו את כל זה. בנינו את כל זה ואת הדלפק של המטבח, ובמקום הזה שבו אנחנו שוטפים כלים. אז בואו נתחיל מעץ. למה בעצם, ואיך זה שיש לה כל כך הרבה פירות? אם תסתכלו, אתם תוכלו לראות שיש כאן כל מיני שיפועים ובורות ותעלות שאנחנו עשינו בחוף כדי שכל המים יגיעו לחלקה הזאת, החלקה הזאת שכרגע היא יבשה, אבל עדיין רואים שגדלו פה כל מיני צמחים שהם לא רק בר. זאת אומרת, החבר'ה האלה שהם התורמוסים, ואנחנו לא אוכלים קטניות, אבל הסיבה ששתלנו אותם כי הם מאוד מטיבים את הקרקע. אי אפשר ללקט את זה ולאכול את זה ככה. לא, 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 ממש אי אפשר לעשות את זה. ממש לא. מה זה רעיל? כן. זה צמח רעיל. ובעצם כשאוכלים אותו, אז מרתיחים את זה, כמו שמבשלים אורז, אותו התהליך, עושים את זה כמה פעמים, 5-7 פעמים, ואז הספונינים, החומרים הרעילים יוצאים, ואפשר לאכול את זה. מה שעוד היה פה... למה אתם לא אוכלים קטניות במותר? אנחנו אוכלים רואו פוד, אנחנו לא אוכלים אוכל מבושל, טבעוני וחי. טבעונאי. טבעונאי מה שנקרא, בדיוק. אז אפשר לראות כאן שהמבנה הזה הוא כולו מוקף מסביב בתעלות. והשיפוע של התעלות הולך בגדול משם, מהצד השמאלי, ישר אל העץ מצד ימין, ומכאן, מצד שמאל, זה עובר דרך הקקטוס ההוא, ומתנקז כולו, הוא נספג בסווייל הזה כאן. וזו בעצם ערימת חול, שכל התפקיד שלה הוא לאגור את המים שבאים משם, ולשחרר אותם לתוך כל מה שגדל פה. ובעצם ככה אנחנו גם הבאנו את כל מי הגשמים אל העץ הזה, שהשורשים שלו מגיעים ממש נפרסים לכל אורך השטח. בעצם כל הקובייה הזאת שהעץ לא ניצל, הגיעה עד לפה. זאת הסיבה הראשונה. הסיבה השנייה זה הדישון של העץ, מה שקורה לו זה שהוא בעצם קיבל את רוב השתן שלנו. יש לנו שירותי קומפוסט, וכל התוצרת של שירותי קומפוסט מגיעה או לערוגות או לעץ. בואו נמשיך למקום של הופה. אז בעצם זאת הפינה שבה אנחנו ממחזרים את כל מה שמגיע משירותי הקומפוסט. בחביות האלה יש נסורת ושכבות של צואה ונסורת, וקורית ביניהם רוטציה. זאת אומרת, כשחבית אחת נהיית בשלה, אפשר לראות פה, זאת כבר כמעט מוכנה, בקושי אפשר לזהות שהיה פה משהו. אני מניח שעוד חודש היא כבר מוכנה, ויהיה פה דשן שאפשר להטמין מתחת לעצים, לפזר על ערוגות של שיחים. השתן הוא דשן הרבה יותר נוח. הבעיה שלו שהוא מלוח, אבל כשמדללים אותו פי 15 עם מים, אז הוא נהיה מקור מאוד זמין לחנקן ואשלגן. ורואים אותו צמחים טרופיים, צמחים שאוהבים את האשלגן כמו בננות ופפאיות,
אבל גם העץ הזה נהנה ממנו, ובעצם רוב השתן פה הלך לעץ. וכדי לא לדלל אותו, לא לבזבז מים על דילול, מה שהיינו עושים זה לחכות לגשם. היינו יוצאים בשיא הגשם, ככה עם 2 מכלים, וכשכבר הקרקע לחף, עושים ככה, ומפזרים מסביב לכל השטח פה. והשנה באמת קיבלנו יבול תותים שלא נראה כמוהו לפני כן. עכשיו, מאחורי זה אפשר לראות את מה שהיה פעם פרויקט גידול האצות שלנו. זאת אחת הסיבות שבעצם נכנסנו לשטח הזה. התחלנו לגדל אצת מאכל שקוראים לה ספירולינה, אתם ודאי מכירים אותה. זה סופר פוד מאוד עשיר, וזה נכשל. זאת אחת הסיבות שבעצם עכשיו אנחנו עוברים לדרום. להתחיל את זה שוב בקנה מידה גדול יותר, כבר עם מעבדה בצד, וכבר פעם נצליח. אתה יכול להסביר מה זה סופר פוד ולמה אצות הם... למה כל כך חשוב לגדל אצות? בוודאי. זה בעצם צמח, אצה חד-תאית, זה צמח שגדל במים, והיתרון הגדול שלו שמבחינת השקיה הוא לא צורך את מה שצמחים שגדלים באדמה צורכים. זאת אומרת, לשם השוואה, על כל פרה שמגדלים למאכל, מבחינת השימוש במים אפשר לגדל שדה חיטה שלם כמעט, של קצת פחות מדונם, ועל כל שדה, כל דונם כזה של חיטה אפשר לגדל קצת פחות מ10 דונם של אצות. זאת אומרת שזה הגידול הכי נציל מבחינת מים. זאת סיבה ראשונה. הסיבה השנייה שהאצה הזאת גדלה דווקא במים מליחים. וזה אומר שמים שהם לא נאותים להשקיה, אין שום בעיה להשתמש בהם כדי לגדל את הדבר הזה. הסיבה השלישית זה ההרכב של האצה עצמה. 60% מהאצה הוא בעצם חלבון, חלבון זמין. יותר זמין מסויה, יותר זמין מבשר, יותר זמין מחלב. חלבון שנספג ישר בגוף. וכל שאר המרכיבים זה בעצם ויטמינים ומינרלים. ככה שזה בעצם מזון מלא עם המולטי ויטמין כבר בפנים. איך לא עלו על זה קודם? או שעלו ולא ידענו? היפנים אולי אלו. היפנים, נכון. היפנים. אבל הם גם אוכלים לויטמין. עלו על זה, בעצם זאת הצעה שגדלה באופן טבעי באגם צ'אד, באפריקה. ואת האבקה שלה מיובשת בשמש מוכרים בשווקים לנשים מרות, כי יש שם בעיה של מזון, אז כדי שאנשים לא יפילו, הן אוכלות את הדבר הזה. כאן אפשר לראות את השפח של מערכת מחזור המים האפורים. כרגע גדלות כאן רק חובזות, אבל שם בצל עדיין אפשר לראות קצת בזיליקום, אני חושב שקצת שועי, אולי עדשים, אבל פעם הייתה כאן ערוגת בזיליקום, היינו מטפלים במקום הזה יותר, היה כאן רק בזיליקום, ומה שהיה קורה כאן, שהיה כאן המון צמחים שהם צמחי מים, שגדלו יחד עם הבזיליקום. והמים מהשטיפה של המטבח היו יוצאים דרך הצינור, מגיעים לאדמה, וצמחי המים היו מתארים את המים בשביל הבזיליקום. וגדל כאן הבזיליקום הכי גבוה שראיתי מזה. זאת אומרת, הבזיליקום היה מגיע כמעט עד הגובה של החובזה. הוא תמיד היה מבסוט, תמיד היה לו נוטריאנטי. זאת הייתה עונת הפסטו. אוקיי, בואו נמשיך. נמשיך. אני צריך מקום גבוה, אולי אני אטפס מלמעלה. בואו לא מכין. כאן אתם יכולים לראות את ערוגת הירוקים שלנו.
רוב הדברים שאנחנו מגדלים פה זה לינים שונים של עלי דיילי, יש כאן סלק, עלי ירוקה, קצת צלים, פירושות, סטיביה וכמה סוקולנטים לנוי, וכאן מקדימה יש את ערוגת התבלינים. ובעצם אנחנו הבנו שאחת ההצעות היותר גדולות שלנו מבחינת אוכל, בתור מישהו שאוכל רואו פוד, זה דווקא העלים הירוקים. הם לא מצדיקים את המחיר שלהם, כי נורא קל לגדל אותם. לא צריך לחכות שיהיה להם פרי, פשוט שוקלים, וכשזה מגיע לגודל סביר, אפשר להתחיל להוריד עלים מהצמח, וכך גם לא צריך מקרר, אין צורך לשמור את זה בקירור. זה תמיד טרי, באים, לוקחים כמה עלים, ומכניסים לבלנדר או לסלט, אתם מוזמנים להיכנס ולטעום הכל בעצם. אין עניין של עונה? למשל, החסה לא מרה עכשיו? אוי. היא יותר מרירה, אבל היא מתאימה. אז לתוך הקיץ אתם אוכלים אותה ככה? כן, כן. עכשיו אנחנו רואים שברגע שהצמחים מקבלים פרחים, אז מתחילה הבעיה של המזיקים בדרך כלל. אז אם היינו נשארים פה, היינו אוכלים את הפרחים האלה. כן. אבל בגלל שאנחנו עוזבים, אנחנו דווקא רוצים לשמור זרעים, ואנחנו נותנים להכל לפרוח עכשיו. כמה מילים על הסטיביה? כמה מילים על הסטיביה, ודאי. אתה רוצה להתקרב קצת? כן, חתיכה קטנה. העיקר להראות אותה גם, שאנשים לא כל כך מכירים, סטיביה. אז כאן אנחנו רואים צמח שנקרא סטיביה. זה צמח מרפא מאוד חשוב בתרבות הדרום האמריקאית. והסגולה שלו שהוא מתוק, אבל לא מכיל את החומרים שגורמים לעלייה של סוכר אצל הסוכרתיים. זאת אומרת, בעצם אין בו סוכר, יש בו מולקולה אחרת לגמרי, ובהבדל מקנה סוכר או סלק סוכר וצמחים ממתיקים אחרים, החומר פה הוא בעצם מוריד כולסטרול ומוריד את רמת הסוכר. צמח שדי קשה לגדל בארץ, כן. בגלל שהוא לא אוהב תנודות של טמפרטורה. מה שקורה כאן זה שהוא גדל על יד הקיר, והקיר מתחמם במהלך היום, וכשמגיע ערב, הקיר ממשיך להקרין את החום על הצמח, ככה שהצמח לא מרגיש תנודות גדולות בטמפרטורה, ורואים כאן שהוא גדל ממש יפה בחוץ, בלי חממה ובלי שום מערכת של חממה אלקטרונית עם אוורור ובקרת טמפרטורה. ואפשר להשתמש בו כאילו זה סוכר? זאת בעצם המטרה שלו. מטאטא צמחים מכל הצמחים שגדלים כאן. בעצם בקבוקי פלסטיק. זה בקבוק יין שחור. יכולים לגעת בו ממש חם. בבוקר אנחנו לוקחים קצת מהצמחי טפו עם מים מהפילטר. מאוד. וואי, זה חם מדי. ומשאירים את זה ככה בתוך הדבר הזה, ויוצרים לו חממה. וואו, זה פטנט. אז כשאנחנו חוזרים אחרי יום... זה עונה על החוקים של עד 40 מעלות חמם את האוכל שישאר טבעוני. עונה על החוקים, כן. זה מגיע קרוב ל-60. נכון? לא נהיה בגדקנים. אבל הוא לא אוכל את החלבונים, זה רק את השמן האתרי. אני עכשיו התחלתי היום פרויקט הכנת חומוס, שדורש השריה 4 יממות של חומוס וסומסום. 4 יממות? למה כל כך הרבה זמן? כי זה בלי בישול. זה טבעוני. מצאתי את זה באתר של ממליץ הלקטים. לך להחליף את החומוסים בקישור. קישו? עדיין יצא לי חומוס? יוצא לך חומוס עם טעם של חומוס, עם חומוסים מונדטים, יוצא לך טעם של קיטויית מונדטות. אבל תחשוב, אתה בא לך חומוס, אתה אומר, וואלה, בא לי לאכול ביום שני חומוס, אני אתחיל ביום שישי בבוקר להשתות. משהו הצמח הזה? כאן רואים הפתעה, לא זימנו את זה, לא שתלנו את זה, זה צמח מעצמו.